הנה למה סטיל הבריינרוט זה משחק לא טוב. בואו נתחיל. 1. כשכולם רבים למי יש את הבריינרוט הכי טוב. למי זה לא קרה כבר? 2. כשהאיבנטים בשעות מאוחרות. איתמר, המתוק ילד צריך ללכת לישון. בסדר, אם אני הולך לישון. לילה טוב. 3. שהכל עולה רובקס. למה זה כזה יקר? אני לא מבין. כאילו, באמת, תסתכלו על זה, למה זה 1,500 רובקס? מה זה אתה? 4. שיוצא דברים גרועים. באמת, כמה אפשר לחכות? כאילו, רק תסתכלו. ועכשיו, לאחרון, סקאמים. רגע, איפה כל הדברים שלי? לא. טוב, פעם זה הסרטון, תנו סאב בבקשה מאוד, זה בחינם.